נחשי, אני מצלמת אותך כדי לא לצלם אותי. טוב, אנחנו מתחילים את the making of. איפה אליה? אליה בבית שלה. בוא נלך לקחת אותה. יאללה. בוא נשים את הדברים. יאללה. זהו, כנסי. שלום, אני ב the making of. שלום. אני גם רוצה מסטיק. זוזי. היא לא זזה. היא מחסום. מה? לצבור. ביי, תודה. אין לי קליטה. הנה, תכף אנחנו מתחילים לצלם. אנחנו רוצים שירו את ההר בקליפ, אבל אני יודעת שעם המצלמה זה לא יוצא גבוה. שלום, זאת אליה, הכוכבת שלנו. דמויות תנשיות, כאילו. העולים לרגל בהר תבור. זה מדהים, אני ראיתי אותם פעם למעלה על ההר, הם בוכים ושרים ומתרגשים בטירוף. זה השוט שלנו. בסוף המייקינג אוף שלך יהיה כאילו הכי פצוצה, אתה יודע, אני מתאר להצביע אותם כאילו אחרי זה. תמיד המייקינג אוף הכי פצוצה. עכשיו עוד פעם! הרבה מחכים בתעשייה הזאת. תעשיית הלחכות, גם במוזיקה, גם בקולנוע. רגע, רגע, אני אצא מהזום. אני מוכנה כל הזמן, מה? שירה, את מוכנה? מוכנה. אוקיי, אז את יכולה לחצות לי שנייה את המצלמה ואני אתאפס ותביא לי אותה? בטח. הנושא כלים זה התפקיד הכי חשוב בהפקה. I will never leave you, my dear. I go as far as being so near. I keep on going. הנה, אני מצלמת גם את הגל שנים. למייקינג אוף. אז בואי נצטרף, בואי נצטרף. רוצים לעשות קפיצה על הדרך? I keep on going. אבל הר הקפיצה זה זה. זה זה. כן. זה הר שהוא קפץ אליו. ישו, ישו. הנה,
אז מה יותר שווה? לא הבנתי, גלשן או מצנח? ואנחנו לגמרי אובייקטיביים. צריך לעשות... זה לא חושב שאנחנו גולשי אוויר. הבנתי. מה שמנסה לעלות לאוויר, הסמרטוט הזה שמנסים לעלות לאוויר זה מצנח. הבנתי. רואה, זה מתקפל. תשמע, לא נעים לי להגיד, אבל זה נראה גם כיף. וואי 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 וואי, הנה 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 בדיוק תפסתי אחד. שמעת את עצמך? זה גם כיף. אה, כן, נו. אומייגד, הוא שוכב ככה. וואי וואי וואי. אני לא הייתי עושה לא את זה ולא את זה. וואי, אני לא רוצה לעשות את זה. וואלה, אני מאוד לא אוהבת את הדברים האלה, לא יודעת. את לא אוהבת שנופל לך הלב לתחתונים בבת אחת? אני לא אוהבת להיות באוויר בלי שליטה, כאילו. אבל למה בלי שליטה? הוא טס לאן שהוא רוצה, הוא שולט. אתה יכול לחבר אותי? עדיין, אם פתאום באה רוח חזקה, אין לך שליטה. יש לך. כמו שאת נוסעת בכביש ופתאום איזה רכב חותך אותך, יש לך שליטה. הכל יכול לקרות, אבל יש לך שליטה. אז כל יום שישי אתם נוסעים מראשון? כן. לפה תמיד? ראשון, תל אביב. מדהים. אני נולדתי בראשון. איפה? ברחוב וולפסון. אתה, זה וידאו כאילו? אני מצלמת, זה נקרא making of, אתה חותך שלושת רבעי ומשאיר את כל ה... אני לא מוצאת אותו. I pray to be alive, though I'm afraid. I pray so all of us can come back home with all the treasures found in lost ways. I pray to hear the sound of an angel, to hear my spirit rise in its own way. I pray for